שלום, שמי ינקלה שטיינברג, ואני עוסק שנים רבות בהכשרה למנהיגות ובפיתוח אישי ומקצועי בקהילות, ביישובים, בארגונים, בכל רחבי הארץ. אני רוצה לספר לכם על נדודים, כלי חדש וייחודי שפיתחנו, דוקטור דקלה אנדר פוקס ואני. נדודים עושה שימוש בסיפור החיים והמנהיגות של יהושע בן נון, מגדולי המנהיגים אי פעם, כדי לעורר דיון בשאלות חשובות כמו מה חשוב לי, מה המחירים שאני מוכן לשלם, מה החלומות שלי. נדודים היא ערכת הפעלה מבוססת על קלפים, המשמשת תשתית לתהליכי התפתחות אישית ופיתוח מקצועי. על כל קלף מתואר אירוע מחיי יהושע, ציור מקורי שנבחר בהשראת האירועים ונקודות לדיון המקשרות בין האירוע, הציור, לבין סוגיות בפיתוח מנהיגות והתפתחות אישית. בנדודים אנחנו עוסקים בקבלת החלטות, אתיקה, הפקת לקחים. כל אחד מהנושאים האלה מקושר לחלק מהסיפור המקראי, המלחמה בעמלק, התבוסה בהאי ועוד. יהושע הוא עבורנו מקור להשראה ולמידה בנושאים של מנהיגות והתפתחות אישית ומקצועית. התנ"ך קם לתחייה בדמיון שלנו, ונוצר קישור בין ידע קדום לבין ידע עדכני וחדשני בנושא מנהיגות כאן ועכשיו. הקסם בתנ"ך הוא שאנחנו יכולים לראות דרך האירועים הענקיים שמתוארים בו את הסיפור האנושי, את האדם, את גדלותו ואת קטנותו, את חוזקו ואת חולשותיו. אני רוצה לתת דוגמה לאחת מהסיטואציות המובאות בערכה. היחסים בין משה ליהושע הם יחסים של חניכה, של מנטורינג. חלק מאיתנו זכו ללמוד ממורה דגול, ממדריכה בתנועה, ממפקד בצבא, מאחר משמעותי שהיה שם עבורנו, איתו חלקנו מחשבות ורעיונות ומולו התגבשנו. לפעמים גם אנחנו משמשים דמות כזו. בערכה יעלו שאלות לדיון כמו מי המורה או המורים שאנחנו בוחרים לנו? מי האנשים שמשפיעים עליי? איך אני כמורה עבור אחרים? מנהיג בעינינו זה אדם שמתבונן בעצמו ומתבונן בסביבה בה הוא חי, וכל הזמן שואל את עצמו איך אני יכול להשתפר, איך אני יכול לשפר את הסביבה שבה אני חי. השימוש בנדודים יכול להיות הזדמנות ייחודית לעסוק בשאלות הללו, ביחיד או בקבוצה. נדודים היא הזדמנות לחשוף קבוצה מקסימה ומוכשרת של ציירים וציירות ישראלים שתרמו מפרי מכחולם וכישרונם להעמקת הערך האומנותי של הכלי ולהעמקת הדיון. מעשה המנהיגות הוא תהליך שמערב דמיון והשראה. זה סוג של מעשה אומנות. כל קלף בנדודים יכול להיות נקודת מוצא לדיון ולעבודה אישית או קבוצתית. אנחנו מציעים מגוון סדנאות לעבודה עם נדודים. סדנה בסיסית המיועדת למי שנחשף לראשונה לתחום, וסדנאות הכשרה לקהל המקצועי. נדודים יכולה להיות כלי בידי מנהלים, מורים, יועצים ארגוניים ואנשי מקצוע העוסקים בהכשרה למנהיגות ובליווי תהליכים של התפתחות אישית ומקצועית. זו חגיגה של אומנות ישראלית וזו מתנה שכיף לתת וכיף לקבל. החלום שלנו הוא שסביב נדודים תתפתח קהילה של אנשים שמתעניינים בתהליכים של מנהיגות והתפתחות אישית ומקצועית, ושהידע שייווצר בקהילה הזו יעשיר את כולם. אנחנו מזמינים אתכם ליטול חלק במיזם שלנו, שנותן במה לעשרות ציירות וציירים ישראלים.